ברוכים הבאים לפרק נוסף בתוכנית איך ומאיפה מתחילים שינוי מקצועי. התוכנית שתעזור לכם לעשות את השינוי המקצועי שאתם רוצים לעשות. והיום אני מארחת את אלבית נוי, שתכף גם תציג את עצמה. אלבית נמצאת כרגע בתהליכי שינוי מקצועי, אז הזמנתי אותה שתספר לנו על התהליך, מה היא עוברת, שתענה על שאלות שבדרך כלל שואלים בתהליך כזה. אז מה העניינים? מה נשמע? מה שלומך באמת? מעולה. בואי תספרי לנו קצת בת כמה את, מה התחום הקודם שלך, מה את עושה היום? אני בת 28, אוטוטו. אני מאמנת תזונה, למדתי בבית ספר למאמנת תזונה NCS, ועשיתי שינוי מקצועי. מה היה התחום הקודם שלך בעצם? קודם כל יש לי תואר בתקשורת, מעולם לא עסקתי בכל מה שקשור לתחום התקשורת. לא עסקת בזה. למדתי לימודי שמאות מקרקעין, הלכתי לכיוון של הנדל"ן, עסקתי בזה 2 ועשיתי הסבה לתזונה, החלום שלי. מה שבעצם תמיד עניין אותי ותמיד סחף אותי והעתק אותי, וזה המקום הנכון. ולפני כמה זמן בעצם התחלת את השינוי המקצועי שלך? על השינוי המקצועי חשבתי כבר מזמן, נראה לי 28 שנים. וואו. אבל פיזית התחלתי את זה לפני 3 חודשים, את השינוי המקצועי, כאילו, האומץ לשנות. עלית כאן נקודה סופר חשובה. קודם כל, מה חסר לך בתחום הקודם? כאילו, מאיפה עזרת את האומץ באמת ללכת ולעשות שינוי מקצועי, ללכת לתחום חדש? בראשונה זה התשוקה למקצוע, העניין, כל מה שקשור לתזונה, תמיד עניין אותי, מרתק, מסקרן, אני רעבה מחומר. העיניים שלך בורקות. כן, אני גם יכולה להעיד שכשאת מדברת על זה, ואני לא פעם שומעת איך מדברת על זה, אז העיניים שלך פשוט נוצצות. זה מאוד מעניין אותי, כאילו, ככה אני זיהיתי איתם תחום עניין, כל מה שקשור בעיתונים, באינטרנט, כל דבר, אז אני ישר חיפשתי, אפילו אם זה אנטומיה של הבצל, כאילו לקרוא חלקיקים, מולקולות, וככה מזהים שמשהו נורא מעניין אותן. מה באמת הערך שאת מביאה איתך לתחום החדש שלך? לעזור לאנשים אחריהם, לעבור את מה שאני עברתי, בכל הנוגע לדימוי גוף, מראה, בחירת אוכל ואורח חיים, והמוטו שלי זה גוף שפוי, משקל שפוי, שפיות בראש ובחשיבה לכל הנוגע למזון, ולבנות אורח חיים בריא. מצוין. ולא מבוסס על דיאטות כל הזמן. אז מה שבעצם אני שומעת ממך זה שקודם כל עשית באמת שינוי מאיזשהו תחום שלמדת ולא מצא בו שום עניין, נכון. לתחום שיש לך בו ערך אמיתי שאת מביאה עם עצמך קודם כל כבן אדם, דרך שאת עברת עם עצמך. נכון. וגם החלטת לקחת את זה בעצם למקום של לעסוק בזה כמקצוע, לא רק בעצם נכון. להישאר בתוך המקום האישי שלך, אלא גם לקחת את זה הלאה, לאנשים אחרים. נכון. איך זה מרגיש? למצוא משהו שהוא... זה נס. זה כמו למצוא בן זוג. זה נס. אוקיי, תספרי קצת את זה. זה 1 למיליון, הסיכויים של להיות כי זה במקום משהו הנכון. שגם פעם אמרת לי, שאת מרגישה שכאילו הדרך של השינוי המקצועי שלך, החוסר התפשרות שם, מאוד מזכירה לך את הדבר הזה של חיפוש זוגיות. נורא מזכירה לי, בדיוק, שיגידו לך, את יכולה לצאת עם 60,000 גברים, אבל שזה זה, אז ככה זה עם המקצוע. זה מתחת לאף שלנו, אבל מגיעה נקודה בזמן של קדוש ברוך הוא, בוא נגיד ככה, שאתה יודע שזה זה. וזה הקטע שאתה משנה גם. ואם לא היית עושה את השינוי הזה, איזה בן אדם היית? אם לא היית נכנסת אליו, כי כרגע את ממש בתוך השינוי, את ממש בפנים. וזה לא כזה רחוק ממך, זאת אומרת, אם לא היית עושה את השינוי, באיזה מקום היית היום? קודם כל, עכשיו אני לא אופציה אחרת, אז זה ברור שאני אעשה את השינוי. ודרך אגב, אני איפשהו הרגשתי כמו עם בן זוג, את יודעת שתמצאי מתישהו את הבן זוג, אז את יודעת שמתישהו תגיעי לתזונה, זה יגיע אלייך, אחותי, תגיעי לשם כמה שיותר מהר, כי זה יגיע אלייך, אז חבל על הזמן שלנו. אבל מגיע הקטע שיש אומץ, אז אם לא, אז בן אדם מתוסכל, ממורמר, אולי גם דיכאוני, חסר משמעות. חבל להמשיך, רשימת קניות, אני יכולה זה היה משפיע לך על תחומים אחרים? קודם כל, זה לא היה משפיע, זה השפיע כבר. על איזה תחומים זה השפיע לך? מערכות יחסים עם אנשים וגברים, כל מה שקשור למשפחה, מצבי רוח, וואו. תוכניות, החיים, משמעות. וב3 חודשים האלה קרה גם משהו אחר בתוך המערכות יחסים? זאת אומרת, הייתה איזושהי השפעה אחרת גם על מה שקורה? הנה, את מחייכת, מה זה אומר? כי רק דברים טובים קרו. איך זה משפיע עלייך ביום-יום? איזה בן אדם את? כשאת עוסקת במה שאת באמת אוהבת? זה פשוט שינה הכל. זה באמת, כמו שאת מקודם אמרת, זה מאז 3 חודשים שעשיתי את השינוי, זה באמת לקום כל בוקר עם חיוך ופעלתנות ורצון לעשיית יתר, ויאללה. מה עושים היום? איך אני מקדמת את עצמי? איך אני עוזרת למישהו? ומה הקושי היום, כשאת נמצאת בתוך התהליך של השינוי המקצועי?
עם איזה קשיים את מתמודדת? קודם כל, הקושי זה כל מה שקשור להסבה המקצועית, שזה כבר מאחוריי לשמחתי. אבל לא תמיד הסביבה תומכת. יש הרבה אנשים שמאמינים ברפואה קונבנציונלית ולא בקואוצ'ינג, אימון. מה, אימון זה מקצוע? מה, מאימון עושים כסף? וואו, גם אני שמעתי את זה המון. שומעת את זה כל כך הרבה, ומה יהיה, ואיפה הביטחון? מה, ולא תעבדי בבית חולים או בקופת חולים? אני שומעת כל מיני דברים כאלו. האמת היא שלא הרבה, זה היה אבל אמרת לי משהו ממש מדהים, כשדיברנו ככה לבד לפני הוידאו, אמרת לי שהתחלת גם לספר לאנשים, ממש לדבר על זה שאת עושה שינוי מקצועי. נכון, פעם לא הייתי מדברת על זה, הייתי אומרת, כן, אולי החלום שלי זה ללמוד תזונה. היום כל בן אדם שיש שואל אותי מה אני עושה, אני פשוט אומרת בגאווה סוף סוף, לא מודעת ראשי, אני לומדת שמאות, אני עוסקת בנדל"ן, אני לומדת תקשורת, אני זועקת, כאילו, אני לומדת אימון תזונה, אני מאמנת תזונה, זה לא שאני הולכת להיות, אני מאמנת תזונה. את גאה בעצמך. מאוד גאה, מאוד רוצה, מאוד שואפת. תגידי, ומה קורה בעצם עם לימודים היום? כשאת אומרת משהו שכל כך מעניין אותך, כל כך בא מהבטן שלך. איזה מתנה. זה אחר? זה אחר לגמרי. אני פה בשביל לקרוא וללמוד יותר, ולא כי מישהו אמר לי לעשות שיעורי בית. אני מבחירה קוראת מלא כתבות, ותמיד משאירה את עצמי, ותמיד מתעניינת מעבר למה שאנשים בכלל שואלים או צריכים לדעת, כי זה פשוט מעניין. זה כיף, זה מתנה, זה נס מבחינתי. ומשמעות וסיפוק והנאה זה משהו שיכולת לקבל מבחינתך בתחום הקודם שלך? נגיד בתקשורת? מיקוד בתזונה זה בדיוק מה שאני מחפשת. תגידי, ואם את יכולה ככה לתת טיפ למי שמתלבט, אם לעשות או לא לעשות שינוי מקצועי, יש הרבה אנשים שנמצאים בשלב הזה, לפני כמה חודשים סך הכל של לעשות את זה, אבל מה יגידו, ומה ההורים שלי, מה יחשבו, ואני בכלל יכול, ויש מיליון כמוני, ומקום כאילו שהמחשבות והפחדים וכל השדים ככה בחוץ, טיפ שלך, איך את עשית הקפיצה למים? מאיפה האומץ? וואו, הרבה עבודה עצמית, הרבה קבלה של המצב הקיים, הרבה עבודה עצמית. אני חוזרת על זה וזה חשוב, כי גם הבן זוג שלי עזר לי מזה המון. שבי, תעשי טבלאות, מה חוזקות, מה חולשות, מה מעניין אותך. כי עובדה שאחרי שעושים את זה ומסדרים ועולים על השאלות, תמיד הגעתי לכל מקום. תזונה, אימון אנשים, תזונה. אז מה יש פה בכלל לבקר? אם שנייה הייתי מקדישה, הייתי רואה בכלל מה תמיד אלבית רוצה. וכשאת מסתכלת ככה, התהליך שאת עוברת עכשיו, מה מקדם אותך בתהליך הזה? איזה דברים מקדמים אותך בתוך התהליך של השינוי המקצועי? איזה דברים את יכולה לשים עליהם את האצבע ולהגיד, זה משהו שתורם לי בתהליך, זה מקדם אותי? עשייה ופעולות. יש לי מאמנת לקידום שינוי מקצועי, קידום העס. אני מאמינה שבתוך בן אדם יש את כל התשובות, רק צריך למצוא אותם מבפנים. אני ממש מאמינה בזה, כי לי זה קרה. מה מבחינתך החזון שלך? איפה את רואה את עצמך בעוד כמה שנים בתחום שלך? אני רואה את עצמי בעוד כמה שנים עם מתאמנים אחד על אחד, מאמנת לאורך חיים בריא. רואה את עצמי עושה סדנות והרצאות בפני קבוצות של נשים וגברים, בדגש על נשים עם ילדים שמתקשות בחיי היום-יום, שלהפסיק לאכול מהצלחות של הילדים שלהם, אם זה נערות מתבגרות, אם זה סטודנטיות שלא יודעת איך לארגן את האוכל שלנו מבחינת הלימודים ועבודה, כי היום הסדר מאוד לחוץ, החיים שלנו מאוד לחוץ, נורא תובעני. טוב, אז קודם כל רוצה להודות לך, כי את באמת השראה מבחינתי. אני מארחת אותך, כי אני חושבת שזה בשביל אנשים שנמצאים בתהליך של התלבטות, שכן לעשות, לא לעשות. אחד הדברים שמאוד דוחפים קדימה, זה לראות אחרים שעושים את זה, ולראות שזה ממש לא מישהו עכשיו שיש לו איזה 2 מיליון דולר בבנק, ולא מישהו שההורים שלו מסדרים לו את זה. נכון. זה משהו שכל אחד יכול לעשות. כל אחד יכול לעשות. אבל יש כאן איזשהו רצון ועשייה, כמו שאת אומרת. נכון. אז קודם כל, אני ממש מודה לך על הרעיון ועל החשיפה. כיף, תודה לך. זאת חשיפה שהיא לא מובנת מאליו. שום דבר לא מובן מאליו. ממש לא. וגם על כל העשייה שאת עושה, שאני מהצד אומרת שזה מדהים, כי אני פשוט מהצד רואה כמה ערך, מה גם את מביאה איתך לכל זה. אז תודה על ההשראה שאת מעוררת, ולזה שאת גם פותחת לאנשים אחרים את ההזדמנות לחשוב על זה ולעשות את זה גם. ואם אהבתם את הסרטון, ואתם חושבים שיש מישהו שזה יכול לעזור לו ולא אי לו, אז תשתפו את הסרטון, תעבירו אותו, תעשו לו לייק, כן. ואם אתם מתלבטים מאיזה תחום לבחור, איזה כיוון לבחור, איזה מקצוע מתאים לכם, תיכנסו ל-hellybook.coil, הלינק מופיע ממש מתחת לסרטון, ותורידו לעצמכם את המתנה. אני אראה אתכם בווידאו הבא. ביי! התכנונים קטנים כמו התוכנית עשייה, יש...
מעולה, מעולה, כל הרעש הזה. בסדר, אנחנו חותכים את זה בעריכה. לא, תעבור רגע, כי תכף זה עושה לנו רעש. לדעתי.